שם היא הייתה, בבית שמש שם זה קרה. שמה מיתר כל כולה אור, הם קוראים לו הציפור. פחמימות וחצילים, אבל אנחנו רק ידידים. תספרי, תספרי, הוא בחור מטופח. תספר, היא ניבלת מגרפס משובח. הוא כתב לי שיר חרוזים, היא הכינה מובייל מצדפים. הוא רגיש, חכם ומתוק. הילדה יודעת לנהוג, פחמימות וחצילים, אנחנו כבר לא ידידים. בגרעין, נשחרר שם הכל. זה כינועם נתן לה טיפה אלכוהול. שם ביפו 10 חברים מתחילים לרקום יחד חיים. בינתיים התמונה תתבהר, הוא מעורר, היא תחלטר. בתבל צדק עושים, מעתה שותפים לחיים. איזה זוג, זה חיבור מיוחד, סוס הסוס כברור שליבם הוא אחד. אז ביוגה על ברך קרה, והוצאתי טונה קרה.